יש מלא הפתעות, שערים. יש ביצועים. יש ביצועים. וואלה. איפה נעלמת? אוקיי, לא יודע למה הוא יצר שמשהו פה קרה, אני אצרף עוד אחד. אני מצרף אתכם דקה. אבל תשלחו לי מתנות יפים שלי. אמרתי שאני מחזיר עוד מעט עוקבים לכולם, לכל מי שעוקב אחריי, אז כל מי שעכשיו שם עוקב יכול לקבל עוקב. עוד מעט אני מחזיר. מיקי, איזה פרופיל יש לך? היי. היי. עם מי אני מדבר? שלם. מה, מה? מבינם, רגע, רגע, נוסעתי לו מס... סף. שנייה. זהו. איך קוראים לך? שואל... וואי, אני מארץ לך, אני הייתי... תודה רבה אחי, אני הייתי במסדרות. אתה שמח שחזרתי לטיקטוק? הלו? וואלה כן, אני שמח רצח. מעריך. טוב, שיהיה לך ערב טוב. סקילר ישראלי מקפיץ את הכדור. עוזר לילדי. אני עוד אצרף חברים. היי. היי גבר, טוב אני מוציא אותך. נו באמת, אני רוצה עם מישהו לדבר. אני התגעגעתי אליכם כל כך, לכולכם התגעגעתי. היי. היי. עם מי אני מדבר? היי. איך? יעל. מה היית אחי יעל? ראית שחזרתי לטיקטוק היום? כן. אוקיי, את עושה לי לייקים? כן. טוב, תודה רבה, יעל, שיהיה לך לילה טוב, אני מעריך אותך מלא. טוב, ביי. אוקיי, יעל. מי צרף? יש לך בקשות. היי. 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 עם מי נדבר? נועם. נועם. מה הולך נועם? צדר אח שלי. צדר אח שלי. איך אתה? צדר חיקר. צדר חיקר. תודה. תודה. תצליח. תודה, קונטר. תודה, קונטר. אוקיי. טוב חברים, אז מי שעדיין לא עקב אחריי, מוזמן לעקוב אחריי, כי עוד מעט אני מחזיר עוקבים לכל מי שעוקב אחריי. ממש נשאר עוד שעתיים ככה. אז קדימה. כן. אוהב אתכם. אני לא יכול, כל רגע מתקשרים אליי, האלוהים.